seems like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, Amazing. you carry the sun in your stride, Let me see you. leaving behind what I hold inside. איזה If בוסי. I don't ask your name today, I may never get the chance יאללה, to בן בניטו. walk beside your wandering dance. אימא'לה. איזה דאונהיל מטורף. בוסני החליט לנסות איך זה לקבל מאחורה מהמקומיים קצת עזרה. She hums a ביקש שהם ינמיכו קצת את הידיים, אבל הם לא מדברים טוב אנגלית. in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist, נראה לי הוא נהנה. dreams she'll never keep. I בא sip עד my לחצי השני של הגלובוס, coffee, miss my cue, לקחת חשמליים בלי still בטריה. anchored by my fear. But time Bosni! rolls on רגע. like open roads, and soon she won't be here. נשף אבל. Oh, הם עושים את העבודה והוא מתנשף. you carry the sun in your stride, שלומי שואל אם הם יותר טובים מהישראלים. leaving behind יכול בדבר אחד. what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. אני לא כאן. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? לא בזקפה, בידיים. Oh, Opa. traveler, יפה. the world רגע, is your open gate, אל יווני. and אל I יווני just stood afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile. בן! הלו! כן, חופשה רומנטית סך הכל, כולל כל ההיטלים, אגרות והעברות, ושירותי מוסך. כל הכבוד. יאללה, בוסני, אתה, תאמין לי, סופר עשה עבודה טובה. תאמין לי, לימור תהיה גאה בך. הנה גיל התותח, יוצר לו שביל בשלג.
יש רוח. בן לא חייכת. יאללה בוס, ניתן בראש. תן בראש, על הקרח. יפה מאוד, תותח. יאללה בן. יאללה בוסני! הנה בן! יפה מאוד. יאללה בן, תן בראש! צריך לתת בראש, לעשות קבוע. תותח. איזה שלג, איזה אייסי, איזה סליידי. כל הזמן מחייך הבחור הזה, מה יהיה איתו? איזה נוף מדהים, מטורף. בוסני, תעשה שלום למצלמה. תראו מי זה! איזה שואל. איזה לבוש של מקצוען, איזה תיק. סלאם. הנה בן נותן בראש, תמיד מקדימה. מטורף. מטורף. הלו, שלום לכולם. קשה פה במונטנגרו. מזג אוויר לא משהו. 13 מעלות ויציב, אולי עולה ל-15. עננים כמעט ואין. עכשיו הקיבה מלאה. אנחנו אוכלים בשעה 2 שעון ישראל, למרות שפה אנחנו בשעה אחורה. סך הכל אין תלונות, יום חג היום. יאללה, שיחזרו החטופים, אמן. חג שמח. איך עוצרים את זה? הלו! עלינו על איזה פרי קטנה כדי להגיע עם הרכב לצד השני. אז הנה תראו, ככה נראית המעבורת עם המכוניות. עודד! בן, יש לנו איזה איגור נהג בתוך האוטו. לא איגור. זה לא איגור, זה דיאן. ולשם פנינו מועדות. יאללה, אוהב אתכם. ביי.